עזר, אבא של אלה, שהוא מהמשפחות השכולות שיהיו שם ב-6 בערב מול הכנסת. אלי אלבג, אני מאוד מודה לך על הדברים, הלב איתכם, אין ספק. תודה רבה. תודה. תודה. שלום, דייב עזר, אבא של רב טוראי אלה עזר, זכרונו לברכה, שנפל באוקטובר, 7 באוקטובר. שלום. טובים. שלום. אני באמת, לפני שאת מתחילה, אני רוצה להתחבר לדברים המאוד נוקבים, אבל לא מספיק נוקבים, שאמר הקודם שלי. בתור אבא, אתה חושב שלאבד ילד זה הדבר הכי גרוע בעולם. מסתבר שמדינת ישראל לימדה אותנו שיש עוד קומה מתחת לחבית, לתחתית החבית, עוד קומה בגיהנום הזה. ואם יש משהו, ואני הולך להגיד משהו אולי קשה לחלק מהאנשים, אני מעדיף אותו מת. אם הייתי צריך לחיות את מה שההורים האלה חיים ב-177 יום האלה, כנראה שגם אני, כמו אבא המבורך הקודם, גם אני הייתי יושב בכלא על משהו שהייתי פוגע במישהו או משהו. אתה אומר לי, אני כאב שקול, לי מותר להגיד הכל. מצבי שלי, כן. על אב לחטוף או חטוף. חד משמעית. זה פשוט נורא. ואנשים שאין להם את האומץ, או את הנימוס להגיד, כן, נתניהו אחראי, כן, נתניהו אשם, וכן... זה מה אתם הולכים לעשות שם בירושלים? נכון מאוד. מה תגידו? מה תעשו? אני חושב שהוא לא קשיר, הוא לא קשיר לקבל החלטה, והוא לא קשיר להיות ראש ממשלה. יש לו שיקולים אחרים, לא שיקולים ביטחוניים. אולי הוא מקבל החלטות מהשיקולים שקשה לך להסכים איתם, כי שוב, אמרתי... לי לא קשה שום דבר, אני איבדתי את היקר מכל. קשה לי ואני חוזרת ואומרת שקשה לי לדמיין אדם שינהל מלחמה שלמה עם הרוגים וחטופים וכנ"ל מתוך איזה אינטרס של כיסא, זה לא מתקבל על הדעת. זה לא מתקבל על הדעת, ולתקשורת זה לא מתקבל על הדעת ב-15 שנה האחרונה, ובגלל זה הגענו למצב שאנחנו מגיעים, או שהגענו. הבן אדם לא קשיר, לא מוסרי, לא קשיר, לא בן אדם. זה לא החלטות של בן אדם. הילדים שלו בטוחים, הילדים שלו לא בארץ, אין שום אחד שקרוב אליו. הבן אדם עדיין בפגישה עם עורך חיילים מספר על הסבנה שלו. המהלכים בחילוקי הדעות הם חילוקי דעות אמיתיים בקרב הפורומים האלה שצריכים לקבל. לא מסכים איתך. לא נכון. בטח חילוקי דעות אמיתיים בין סמוטריץ' ובן גביר ונתניהו ובין בעלי המקצוע. גם גלנט בצד של נתניהו, זה שצריך עם הלחימה, אבל גם גנץ איכשהו... צריך עם הלחימה וצריך להשלים את הלחימה, ואין שום דבר שימנע את זה אחרי זה. בנות יושבות בשבי 177 יום. חיילים, אם הבן שלי היה נחטף, הוא לא היה חוזר אותו בן אדם. אם הוא היה חוזר. בוא נדבר רגע על אלי. הוא היה גיבור, מה? אלי היה גיבור והיה מלך. הוא היה חצי שנה בצבא. הוא שירת, הוא גמר את המסלול בנחל, והציבו אותו בחפ"ק של האוגדוני רבי רוזנפלד. ובאותו בוקר, אני דיברתי איתו בבוקר ב7:20 שהתחילו היריות, והוא אמר לי אני יוצא. הספקתי לצעוק לו שישמור על עצמו, ואחר כך הוא אסף את החבר'ה מהחמ"ל וסגר אותם בשירותים ושם שם שמירה ורץ לש"ג ופתח לש"ג ל-20 חבר'ה מהנובה ושם אותם במיגונית וחזר להילחם בשירותים. אבל הם היו איזה 6-7 חבר'ה שם קרביים בכל הבסיס הזה. לא היה לו סיכוי. וכן, חשבתי שזה הנורא מכל. לא, זה לא הנורא מכל, מסתבר. לא מגיע לנו אנשים כאלה שינהיגו אותנו. אם אפשר לקרוא לזה לחזור למילואים. אני חוזר למילואים. אני התנדבתי חזרה למילואים, אני בן 50 עוד שבועיים. ואתה חוזר, שוב, היית מילואים ואתה חוזר למילואים. כן, התנדבתי אחרי בתום ה-30 ואני שוב מתנדב במאי. זאת אומרת, האמון שלך מספיק כדי ש... האמון שלי בעם, לא בהנהגה. אני עושה את זה לא בגלל ההנהגה, אני עושה את זה למרות ההנהגה. אני עושה את זה כי 80% מהממשלה הזאת לא ראתה איך נראה צה"ל מבפנים בחיים. לאן אתה חוזר, לעזה? לא, אני לא כזה, אני לא נכנס פנימה, אני בעורפי יחידת הניוד, כמו חטיבת ניוד לכל מיני קשישים כמוני, שעושים את כל הדברים מסביב. תשמע, דיברתי פה בתחילת התוכנית על זה שעומדת כנראה אולי בקרוב לפתח חזית איומה ונוראה שם בצפון. ואלה האנשים שאנחנו רוצים שינהיגו אותנו?
לא באמת. זה לא ישנה את המאבק שלך, אז זה לא ישנה את המאבק. לא ישנה שום דבר. אני חושב שהממשלה הזאת צריכה ללכת, אין לה שום תוקף מוסרי, תוקף פוליטי כן. אבל כל פעם שאומרים את המשפט, זה משפט שמזעזע כל בן אדם טיפה אינטליגנט. אני לא רוצה להפוך את זה לפוליטי. זה פוליטי. הכל בחיים פוליטי. אין מצב שהוא לא פוליטי. ונתנו לו צ'אנס ושתקו והפחידו אותם. ותראי איפה הילדה שלו נמצאת. זה פשוט מזעזע. זה פשוט לא האמנתי שמדינת ישראל יכולה להגיע לשפל כזה. זה פשוט לא ייתכן שאנשים שאומרים לאנשים אחרים לשלם את המחיר, לא משלמים באישי את המחיר. עוד לא דיברנו על חוק הגיוס ולא דיברנו על החרדים. אני מדבר על אנשים שנמצאים בהנהגה. כן, אנחנו מדברים על זה בהמשך. על אנשים כמו דיכטר, על אנשים שהיו גיבורי ישראל ונהיו שפנים. שפנים. זה פשוט לא אמיתי. וחבר'ה, לתקשורת יש מה לעשות בעניין. יש לכם הרבה באחריות ובחלק מהפתרון. תודה, דייב. תודה לך. תודה רבה.